שיש הנדסה טובה היא הבסיס לאיכות חיים. אפשר לראות פה בשביל הזה שעיריית כפר סבא סללה במסגרת מהיר לעיר שלה, נעשה ניסיון לשמור על העצים. ואיך רואים את זה? אין פה אבן שפה עמוקה אלא איזושהי תמיכה באספלט, וככה כשגם שעוברים קרוב לעצים הם לא נפגעים. יש הרבה ביקורת על עיריית כפר סבא בהרבה מאוד נושאים. אני בכל מקרה מאוד אוהב את העיר הזו, ולו משום שניתן לרכוב בה בשבילי אופניים לכל אורכה. לא בדיוק שבילי אופניים, בפארקים ציבוריים ענקיים. אני חושב שבה יותר פארקים ציבוריים מכל עיר אחרת בשרון, ולא סתם התושבים שלהם הם המאושרים ביותר בארץ. אני בכלל חושב שיש קשר ישיר בין כמות העצים לבין רמת העושר של האוכלוסייה.